שלום דני. אנא. אנחנו מחכות כאן בשער מספר C2A לטיסה שלנו לקטמנדו. את יכולה להסביר למה אנחנו מחכות כל כך הרבה זמן? מחכות כי החבורה שלנו של שישה אנשים תקועה בביטחון, שהוא מאוד קפדני פה בבנקוק, ואחר כך הם יהיו תקועות בפספורט קונטרול, ששם צריכים גם טביעות אצבעות והכל. ועכשיו פה מהגייט שלחו אנשים לשלוף אותם מהתורים בשביל להביא אותם כמה שיותר מהר הנה, כי אחרת המטוס יכול לטוס בלעדיהם גם. אני לא נראה לי, שישה אנשים לא מוותרים עליהם בכזו קלות. מי יודע? זה תאילנד, זה לא ישראל. זה לא ישראל, לא נסתדר, יהיה בסדר. כן, לא תחכו לנו שנייה, אנחנו כבר מגיעים, אנחנו רק רוצים... אבל נקווה שבאמת הצוות שלהם ישלוף אותם ויצליח לעשות את זה יותר מהר. כן. יש עוד רבע שעה להמראה. להמראה. לא נראה לי שהם מגיעים ברבע שעה, אבל... גם לי לא נראה, כי הליכות כאן זה משהו. אולי ישלחו להם איזה חשמלית. חשמלית ושמת שוקה. עשה חשמלית. כן. טוב. נקווה, אנחנו מחכות. אנחנו במטוס. כן, מחכה לנו. מחכה לנו, לא יודעת למה אנחנו מדברים. בדיוק. טוב, חוויות. כן, המשך יבוא. המשך יבוא. טוב, זה די מדהים, נכון, שאנחנו כאן מחכות וששה אנשים עדיין לא הגיעו. הם עברו כבר את הם בדרך. וכולם כאן מודאגים מכיוון שהמטוס עוד 10 דקות צריך לה... אין כבר 10 דקות, זה כבר 8. כבר 8 דקות, עוד 8 דקות צריך להמריא. כאן הצוות כל הזמן שואל אותנו איפה הם, איפה הם, ומסתבר שהם בדרך. אבל יש כאן כל כך הרבה ללכת, כל כך הרבה ללכת. אני מקווה שהם יגיעו ושהמטוס ימריא. לא בזמן אולי, אבל ימריא. והנה הם הגיעו. הנה נמצאו האבדות. הלו! זה טיפינדרר. על הקשקש.